שוב, מי שעדיין לא יודע וצריך לעשות מרכז הערכה, הוא יתקיים ב-29 בינואר. אז אני מבקשת מי שעדיין לא נרשם, כי זה יהיה מרכז אחרון לפי דעתי לפני הקורס השני של קורס ההכוון השני שיפתח ב-29 בינואר. אז צריך שיהיה מרכז הערכה, קורס הכוון כמובן, והיתר הדרכה, ולאחר מכן אתם יכולים בהחלט, זה יכול לעזור לכם בהחלט לעבור לתקן עירוני בהדרגה. אני לא רוצה עוד להרחיב, אני רוצה לומר שהוועידה הזאת היא פתחה לנו צוהר להמשך פעילות הרבה יותר מעמיקה, כי אני אומרת שתמיד יש הרבה מה לעשות, ואני מאוד מבקשת שיביאו לכם כאן דפי משוב. כמו שסוני ציינה בתחילת הוועידה, אנחנו לומדים מהדברים שאתם כותבים במשובים האלה, אז אני מאוד מבקשת באמת להתייחס אליהם בהרחבה ולפרט, לא להתעצל, כי אנחנו רק בזכותכם ובזכות הדברים שאתם כותבים, אנחנו בעצם משפרים את הדברים ולומדים ממה שאתם אומרים, ואני מקווה שאתם מרגישים את ההבדל בתכני הוועידה והמושבים שמתקיימים. דבר אחרון לסיכום, אני רוצה להודות מעומק הלב שלי, באמת, לכולכם, גם על היחס האישי, הבין אישי, על מה שאתם עושים, על העבודה הנהדרת שאתם משקיעים, קודם כל לכם. למרכז השלטון המקומי שעזר לנו להרים את הוועידה הזאת בארגון מופתי לך דינה ולכל הצוות. הרגשנו אתכם לאורך כל הוועידה ואני חושבת שזה הוסיף המון. אני רוצה להודות מעומק הלב לאייל צייד, באמת, עם השקט שלו, איך אני